אני לא מאמינה שאנחנו סוף סוף כאן. עם כל מה שדמיינו הערב, זה בטוח הולך להיות הערב הטוב ביותר בעולם. כאן בנשף, כאן בנשף. כאן בנשף, ישמחו איתי כולם. כל הפונים, חבריי יהיו בנשף. כאן בנשף. מקטן ועד גדול, יאהבו אותי כולם. ואני לא אתבייש כלל, זה יקרה בנשף. כל חלום יתגשם, זה יקרה בנשף. כאן בנשף, תפוחי פן, כאן בנשף, הם קורגן בשמחה. ים ים, והפונים, חבריי כאן, יזלו בהנאה. כל הכסף שארוויח, הוא לכל המשפחה. כל חלום ותקווה עומדים להתגשם פה. כל דבר שנרצה יקרה היום בנשף. הם יגיעו מכל עבר, אזרחי הממלכה, ויגידו שאני מלכת הנשף. כאן בנשף. זה הרגע בו יופיע, אז נשיא חלומותיי, יחייך ואז יאמר לי שאני מלכת הנשף. והערב לא חיכינו כל ימי חיינו, החלום אותו חלמנו להתגשם הערב. כאן בנשף. רק חלמתי וחיכיתי לרמי הפלא, זה הרגע להצליח להוכיח כישרון מושלם. לראות מיליון ידיים מוחות רק לי כפיים, על זה תמיד חלמתי שיקרה בנשף. הציפייה, החלומות, כל אלה יתגשמו כאן. זה הזמן, זה המקום, כל זה יקרה הערב. כאן בנשף. אל הנשף רק הגעתי למסיבת חלומותיי, אבל מה שכאן היה חסר בפוני פינקיפיי. כי במסיבה של פונים חייבים שיהיו משחקים וריקודים, גם נחגוג היום בנשף. משחקים וריקודים יהיו כאן, כאן בנשף. כאן בנשף, איזה יופי, כאן בנסיכה אראה. נדבר על סוד הקסם, נצחק ונהנה. זמן רב כל כך חיכיתי למפגש המלכותי. בואו נחגוג בנשף. אל תוך הנשף כאן נצעד מגודרים ביד ביד. אל תוך הנשף נכנסים לרקוד בו כל הלילה. אל תוך הנשף זה הזמן, מתרגשים הפעם.